יופי. טוב, היום נדבר, יש מצווה מהתורה, ושמחת בחגיך. באו חז"ל ודרשו, אין שמחה אלא בבשר ויין. שאיך אנחנו שמחים? אדם אוכל בשר, אריאל, ושותה? שותה יין. זה השמחה של הבן אדם. מצווה בבשר ויין. נועם, אתה שותה יין? שותה? אז זה המצווה, ושמחת בחגיך. באו הרבה ושאלו, יין זה טוב, יין זה לא טוב. איך נדע? איך נדע? יש הרבה פעמים שבח, שמדברים בשבח היין. יין ישמח לבב אנוש. ויש הרבה פעמים שמדברים בגנאי, גנות על היין. יש לכאן ולכאן. בסדר, ננתח היום ביחד את הסוגיה הזאת שנקרא שתיית אלכוהול. יש הרבה אנשים שאוהבים לצרוך אלכוהול, שותים. נדבר ביחד, אני אגיד לכם כמה גמרות יפות שמדברות על השתייה. אם בסוף ביחד ננתח אם זה טוב או לא טוב הדבר הזה, בסדר? בואו נתחיל. אז יש גמרא קודם כל במסכת סנהדרין. הגמרא בסנהדרין בדף עין. אומרת הגמרא, לא נברא היין בעולם אלא לנחם אבלים ולשלם שכר לרשעים. בשביל מה בא היין בעולם? לנחם אבלים ולשלם שכר לרשעים. מאיפה לומדים את זה? מאיפה הגמרא לומדת את זה? יש פסוק בספר משלי, כתוב, תנו שכר לעובד ויין למראי נפש. שכר לעובד ויין למראי נפש. מי נקרא מר נפש? אדם לא עלינו שהוא אבל. עכשיו התקופה שלנו יש הרבה אבלים. הרבה אנשים שהם בצער גדול. אז שלמה המלך אמר להם במשלי, תנו להם כוס יין. קצת זה ירים אותם טיפה מהעצבות שלהם, זה ישמח אותם. ומה זה שכר לעובד? מי זה עובד? מה אתם אומרים? מי נקרא עובד? עובד עם א', לא עובד, עובד. תנו שכר לעובד. זה אדם שהולך לעבדון. זה אדם שהולך לאיבוד. תנו לו שכר. ולמה לא יין? שכר זה מלשון שכרות, מלשון להשתכר. כאן בפסוק השתמשו במילה שכר, שדיברו על העובד, כי הוא משתכר. זה מה שהוא מחפש כל החיים שלו, אז תנו לו את זה, יאללה. כאשר עבדנו, הוא הולך לשם על המקומות האלו, של לשתות, של להשתכר, זה מה שהוא רוצה. זה מה שהוא מחפש, תלך אדוני. אז רואים שהיין מצד אחד יכול להיות טוב ומועיל, ומצד שני, הוא גורם לבן אדם לאן ללכת? שם ישמור לשחרון לעבדון. זה מכאן, בסדר? מפה אנחנו לומדים את זה. עוד פעם אומר שלמה המלך, אל תראה יין כי יתאדם. זה גם פסוק שהוא כותב במשלי. אל תראה יין כי יתאדם. באו המפרשים, וגם הגמרא אומרת, אל תימשך אחרי היין, למה? ואל תחמוד אותו. אחרי היין, למה? הוא לומד את זה מהפסוק. הגמרא לומדת מהפסוק. מה אומר הפסוק עוד הפעם? אל תראה יין כי יתאדם. אל תראה יין כי יתאדם. הגמרא אומרת, אל תימשך אחרי היין. אתה יודע למה? הוא מאדים את הפנים של הרשעים. ומלבין אותם לעולם הבא. הוא מאדים אותם בעולם הזה שהם שותים יין ונהיים אדומים. ובעולם הבא מה קורה להם? הם נהיים מולבנים, הם נהיים כמו בעצבות. ממש בביזיון, מרגישים בושה גדולה. כי כל החיים שלהם הם הסתובבו ושתו יין, זה מה שהם חיפשו כל היום. בא מפרש אחר בגמרא ואומרת הגמרא, לא אל תראה יין כי יתאדם, זה לא זה. יש רבא. אומר רבא, אל תראה יין כי יתאדם, אחריתו דם. סוף הבן אדם להרג. אדם שרודף אחרי היין, רודף אחרי ההנאות האלו, הסוף שלו חס ושלום, זה מיתה. וזה כי יתאדם. כי סופו כי אחריתו דם. וזה סוף הרבה רשעים, שכל החיים שלהם הם משתכרים ומחפשים לשתות, שבסוף מה קורה להם? הם מתים. הם מרביצים להם, כך אומר המצודה דוד. יש מצודה דוד, הוא כותב, דרכו של המשתכר להרביץ. משתכר ומרביץ לאנשים. מה עושים לו? מחזירים לו. הרבצת לנו, מרביצים לו בחזרה. ואז בגלל זה הבן אדם הזה מת. שמעתם? כמה דברים האלה מסוכנים? עכשיו בואו תשמעו עוד משהו. יש גמרא במסכת סוטה. תחילת מסכת סוטה, העמוד הראשון במסכת סוטה, הגמרא מסבירה מה זה אישה סוטה. מה זה אישה סוטה? זה אישה שבעלה ראה אותה הולכת עם מישהו אחר. הוא אמר לגברת, אסור לך. האישה הזאת לא הקשיבה לו.
הגמרא דנה שם, אם צריך שתי עדים או לא צריך שתי עדים. אתם מכירים את זה שצריך עדים? כל דבר צריך עדים והתראה של להעניש. והגמרא דנה, אם מספיק עד אחד, אולי מספיק רק שבעלה יגיד לה. הוא ראה אותה נכנסת עם מישהו לחדר לבד, את האישה הזאת. אומרת הגמרא במסכת סוטה, שהאישה הזאת צריכים לקחת אותה אל הכהן. ומה עושים לה? משקים אותה כוס של מים. הבעל שלה מקנה לה. אותה הולכת עם מישהו אחר. זה הבעל שלה, הוא התחתן איתה. פתאום היא הולכת עם גבר אחר. נכנסת איתו לאיזה חדר. ולוקחים את האישה הזאת לכהן, משקים אותה כוס של מים, קוראים למים האלה המים המערערים. בכוס הזאת לוקחים קלף. כותבים עליו את השם הקדוש, הכהן הגדול כותב את השם של הקדוש ברוך הוא, השם המפורש, מכניס את הקלף לתוך המים. אתה מכיר את הסוגיה הזאת? מכניסים את הקלף לתוך המים, הדיו ניתח לתוך המים, נמס לתוך המים, והכהן שואל את האישה הזאת, תגידי את האמת, עשית עבירה או לא עשית עבירה? האישה אומרת כן, לא משנה מה קורה שם, נותנים לה לשתות את המים. אם האישה הזאת היא דוברת אמת, זה הפוליגרף של הכהן הגדול. אם האישה הזאת היא דוברת אמת, מה קורה? כתוב היא תראה זרע, תאריך ימים, תראה ילדים צדיקים, היא תקבל הרבה מתנות מלמעלה. אבל אם היא שקרה, אחרי שהיא שתתה את המים, הבטן שלה מתפוצצת. שמעתם? עד שהיא מתה, היא מתקפלת מכאבים בבטן עד שהיא מתה, האישה הזאת. זה הפוליגרף, זה המכונת אמת של הכהן הגדול. זה היה קורה בבית המקדש. זה פרשת סוטה. אומרת הגמרא, אתם יודעים איזה מסכת לומדים לפני מסכת סוטה? מסכת נזיר. איזה פרשה נשנית לפני פרשת סוטה? פרשת נזיר, גם בתורה. לפני שמדברים על פרשת סוטה, מדברים על פרשת נזיר. מה זה נזיר? אתם יודעים מה זה נזיר? זה אדם שנדר לא לשתות יין. אומרים לו, אתה גם לא שותה יין, גם לא נכנס לכרם, גם לא אוכל ענבים ולא אוכל צימוקים, ולא עושה שום דבר שקשור ליין. שואלים המפרשים, למה נסמכה פרשת נזיר לפרשת סוטה? למה? לומר לך, כל הרואה סוטה בקלקולה, כל אדם שראה אישה סוטה, הלכה לבית המקדש ועשה לה הכהן את הדבר הזה עם השתייה של המים, ויש מחלוקת מה זה לראות סוטה בקלקולה. יש המילה בקלקולה, היא מתבהרת לכמה צדדים במפרשים. אחד מהמפרשים כותב לראות סוטה בקלקולה, היו פורעים לה את הראש שלה, מוציאים לה, אם יש לה כיסוי ראש, את הקוקו שלה, הכל, מפלגנים לה את השיער, וקוראים לה את הבגדים שלה. שלא תחשוב עכשיו שהיא איזו אישה יפה והיא תהיה גאוותנית, מנבלים אותה, את האישה, וכורכים חבל מסביבה. אחד אומר, זה נקרא סוטה בקלקולה. המפרש השני אומר, סוטה בקלקולה זה לראות אותה כשהיא מתקפלת מהכאבים שלה בבטן. זה נקרא לראות סוטה בקלקולה. אז למה נסמכה פרשת נזיר לפרשת סוטה? תלמדו כלל, כל הזמן דורשים סמיכות. אתם יודעים מה זה אומר לדרוש סמיכות? יש פרשה הזאת, סמוכה לפרשה הזאת. למה נסמכה פרשת מרים לפרשת המרגלים? למה נסמכה גמרא מסכת כזאת לגמרא מסכת כזאת? אז גם כאן במקרה שלנו אנחנו שואלים, למה נסמכה מסכת סוטה למסכת נזיר? מה הקשר ביניהם? זה דבר שצריכים לדרוש אותו ולשאול אותו. והתשובה היא, כל הרואה סוטה בקלקולה, אומרים חז"ל, יזיר עצמו מן היין. כל אדם שראה את האישה הזאת, מה שעושים לה בבית המקדש, הוא יגיע לבית שלו, הוא יגיד, אוי ואבוי, אוי ואבוי, האישה הזאת ששתתה יין, ותראה מה קרה לה. היא עשתה טעות, היא נפלה בפח. האישה הזאת. היא והאיש הזה שהייתה איתו ביחד, שתיהם יומתו, שתיהם מקבלים מוות, העונש שלהם מיתה. מה הוא יעשה? יזיר עצמו מן היין. מה הכוונה? שאסור לו לשתות יין. יפה מאוד. שהוא יאסור על עצמו יותר לשתות יין. אתם רואים כמה הדבר הזה חמור? אתם יודעים שפעם ביקרתי במכון גמילה. ראיתי שם בחור צעיר מאוד. הייתי בן 16-17. במכון גמילה יש אנשים מכל הסוגים. יש כאלה מכורים לאייפון, יש כאלה מכורים להימורים, יש כאלה מכורים לסמים, יש כאלה מכורים לאלכוהול, לבריאות. כל אחד מכור למשהו אחר במכון גמילה. ממש לוקחים אנשים שם לחודשיים, 3, 4, לא רואים את הבית, לא כלום. בחור בן 16. הוא אמר, אתה יודע למה אני פה? אני פה בגלל זקן אידיוט מהבית כנסת של אבא שלי. אמרתי לו, מה? מה הקשר?
אני פה בגלל שיש איזה זקן בבית כנסת של אבא שלי, שהחליט לתת לי יום אחד לנסות לשתות ערק. כך, ילד, שתה קצת. הייתי ילד קטן, אומר, בן 11. ילד, שתה קצת. צחקו כולם, שתיתי בתפילה. אחרי התפילה. אומר, ביום הראשון זה היה לי חריף מאוד, כמעט הכיתי. שבוע אחרי אומר, ילד, רוצה עוד הפעם? אמרתי לו, תביא, רציתי להרשים את כולם. שתה עוד קצת. ביום השלישי, שבוע השלישי, הוא אומר, זה כבר היה לי פחות חריף, כבר התרגלתי. אז הוא אומר, הרגשתי הרגשה טובה כזאת. מעין ריחוף. זה עשה לי טוב. ואז כל שבת הייתי שותה איתם. קרה כמה פעמים שבאמצע שבוע רציתי. כבר זה לא שבת. אז הלכתי לארון של אבא שלי ומזגתי לי קצת. ומה קרה לו בגיל 15? הוא התמכר לאלכוהול. מה זה גיל 15? זה כיתה י'? ילד בכיתה י' מכור לאלכוהול. זה לא אמיתי. עד כדי שההורים שלו צריכים להשפז אותו במכון גמילה. אתם קולטים לאן זה מגיע? כל זה ממה? מקצת. ותראו את הגמרות. עוד גמרה ועוד גמרה. תיזהר, אחריתו דם. תיזהר, זה גורם למות. מי שרואה סוטה בקלקולה יזהיר עצמו מן היין. הסוטה הזאת, ממה הגיעה לזה? ממה הגיעה למצב הזה שהיא עושה כזאת טעות? היא יכולה להחריב את הבית שלה. להרוס את כל המשפחה שלה. הסוף שלה שבסוף היא לא תהיה עם בעלה, היא תמות. בעלה יישאר לבד. כל זה בגלל מה? בגלל יין. מי שרואה אותה, יזהיר עצמו מן היין. תברח. אל תתקרב לזה. שמעו מה אומר רבי חנינה. אומר רבי חנינה, יש מילים שאומרים למישהו, אוי ואבוי. למי אומרים את זה? למישהו שעושה משהו מסוכן. אדם שנוגע באש, אומרים לו, אוי ואבוי, זה מסוכן, תיזהר, אוי ואבוי. שואל רבי חנינה, למי אוי? למי ואבוי? אתם יודעים למי? למי מדענים? למי צועק אוי ואבוי? מי זה שכל החיים שלו מעורב בקטטות? ככה הוא אומר. כל החיים שלו במחלוקות, בקטטות, כל היום הוא בצרות. למי שיח? למי פצעים חינם? מי זה פצעים חינם? סתם חבלות. שבר ביד, פצע, שריטה, צלקת, למי זה? מי זה אותו בן אדם? לאותם אלו שמאחרים על היין ובאים לחקור ממסך. הם באים כל הזמן לחפש איפה יש יין משובח. מה זה מאחרים על היין? הם מגיעים לבית מאוחר בלילה כי הם שתו יין. לא כמה הדבר הזה יכול להיות גרוע. משתכרים מהיין האנשים האלה. ואז תראה מה קורה להם. אוי ואבוי. לאנשים האלה, אוי ואבוי. והאוי ואבוי הזה, זה אוי ואבוי גדול מאוד. זה לא אוי ואבוי שאנחנו רגילים על משהו שאומרים לילד קטן, נו. זה בן אדם שהגיע לעולם להזדמנות לחיות פעם אחת, והוא מוותר על ההזדמנות הזאת והוא מחריב לעצמו את החיים. פשוט הורס לעצמו את החיים, בידיים שלו. תשמעו, אני אגיד לכם עוד דבר אחד בגמרא ונתקדם קדימה, בסדר? אומרת הגמרא, אחד המוראים כותב בסנהדרין, תשמעו, 13, זה קשור לפרשה שלנו, 13 ווים נאמרו ביין. 13 ווים, כל וו זה וי. מה זה וי? וי. אוי. כל וו כזה. זה נאמר ביין. איפה זה נאמר? בפרשה שלנו. פרשת נוח, תשמעו מה כתוב. ותכף אני אגיד לכם גם מה זה בא ללמד ה-13 ויים האלה. 13 נו. תשמעו. ויחל נוח, זה הוו הראשון. איש האדמה. ויתה הכרם. וישת מן היין. וישכר. הוא השתכר. מכירים את הפרשה בנוח? השתכר נוח. התגל בתוך העולו. ויתגל בתוך העולו, זה עוד וי. וירא חם אבי כנען את ערוות אביו. חם, אבי כנען, ראה את הערווה של אבא שלו. וגם המפרשים כותבים שם מה קרה בדיוק. ויגד לשני אחיו, ויקח שם ויפת את הסמלה וישימו. וילכו אחורנית ויחסו, ויקץ נוח מעינו, תראו כמה ויים. כל זה וי. וידע את אשר עשה לו בנו הקטן, גם הגמרא מתפלפלת מה עשה לו הבן שלו הקטן. מי זה הבן שלו הקטן של נוח, אתם יודעים? מי? כמה ילדים היו לו לנוח?
ויולד נוח 3 בנים, שם, חם ויפת. יפה מאוד. שם, חם ויפת. וילכו אחורנית, תראו מה זה. זה מחלוקת בגמרא מה עשה לו הבן שלו הקטן, יש אומרים שהוא סירס אותו, יש אומרים שהוא רבה אותו, השם ישמור ויציל. על כל פנים כל הוויים האלה, אומרת הגמרא, הם צועקים וי וי למי? לנוח, על זה שהוא שתה יין. אמר לו הקדוש ברוך הוא לנוח, יש מדרש, בזה אני אסיים. אומר המדרש לנוח, לא למדת מהאדם הראשון. האדם הראשון אכל מעץ הדעת. יש גמרא מפורשת שאומרת, אומר המדרש, שאומרת הגמרא, אמר רב איב, ככה קראו לו לרב הזה, רב איבי. מה הוא אמר? שמה שאכל אדם הראשון בגן עדן זה היה עץ ענבים. ותסחט לו ויאכל. סחטה לו ענבים. מי זאת? מי סחטה לו ענבים? חווה. היא שכנעה אותו לאכול. סחטה לו ענבים והוא אכל. שמעתם? חזק או לא חזק? אבל אומרים שזה לא ענבים. אז מה זה? לא יודע, אומרים דברים אחרים. תאנים. שומרים שעורה. אז אתה תסתכל בגמרא מסכת סנהדרין. איזה גמרא אתה לומד? עכשיו סנהדרין. סנהדרין? תסתכל בגמרא במסכת סנהדרין, כמדומני דף עין עמוד א', עין עמוד ב', תראה שם את התשובות לדברים שלך. שלום עליכם, ברוך הבא. בסדר? תראה שם את המחלוקת בגמרא, מה זה היה בדיוק. אז אמר לו הקדוש ברוך הוא, אומר לנוח, לא למדת מאדם, לא למדת ממנו. שתה יין, הביא מיטה לעולם, תראה מה הוא אכל מעץ הדעת, אמרתי אסור. סחטה לו ענבים והוא אכל. אתה נוח ישר נטע כרם, סחט ענבים, באותו יום נטע, באותו יום יצא לו ענבים, באותו יום שתה, באותו יום התמסטל, באותו יום עשה שטויות. אנחנו רואים כמה הדברים האלה מסוכנים. עכשיו תקשיבו, אנחנו כבר כמה דקות פה לומדים על נו על אנשים ששותים אלכוהול, יותר מדי ומשתכרים. יש גמרא אחת, אומר רבא, תקשיבו מה אומר רבא, היין ששתיתי והבשמים שהרחתי עשו אותי אדם פיקח. שמעתם? היין ששתיתי והבשמים שהרחתי עשו אותי אדם פיקח. איך יכול להיות? כל כך הרבה, אנחנו רואים ראיות כמה הדבר הזה הוא גרוע. ועוד הקראתי לכם רק חלק מהדברים, חלק מהגמרות, לא הכל. ופתאום רבא בא ואומר לנו, מנפץ לנו את כל המיתוס. היין עשה אותי פיקח. לכו תדעו כמה חידושים הוא חידש בגמרא. כמה דברים הוא אמר אחרי כוס של יין שהוא שתה. אז מתרצים המפרשים, הוא השתמש בזה במידה הנכונה ובמסורה. הוא שתה מעט מאוד ושם הוא הפסיק. יש בסנהדרין בפרק שמיני, פרק שנקרא בן סורר ומורה. שמעתם את המושג הזה פעם? מה זה בן סורר ומורה? בן סורר ומורה, אומרת הגמרא, זה ילד בגיל 13 שאכל 250 גרם בשר ושתה חצי לוג יין. מה זה חצי לוג יין? זה חצי פחית. כמה יש בזה? כוס יין האיטלקי ו-250 גרם בשר. למה? בן סורר ומורה, מה הדין שלא יהרג? מוצאים אותו לסקילה. כולה על מה עשה? מה הוא עשה? כוס יין ו-250 גרם בשר זה... כתוב, איננו שומע בקול אביו. אבל זה החלק היותר קל בכל הסיפור. פה מספיק שראו אותו, שותה כוס יין איטלקי ואוכל 250 גרם בשר. אומרת הגמרא. צריך גם שיתריעו לו. גם התראה. זה גם כן בגמרא מה עושים עם ההתראה הזאת. שם הגמרא גם מדברת על זה. לא דברים פשוטים בכלל, והילד הזה הולך לסקילה. למה? איפה התשובה? הגמרא אומרת ישר, צ'אק, סקילה. יש מצוות תשובה, לא? מה אתם אומרים? איך קוראים לך? אהרוני. מה אתה אומר? אין לנו מצווה לחזור בתשובה? לא נותנים לבן אדם הזדמנות? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. לא נותנים לבן אדם הזדמנות לחזור בתשובה. אז הגמרא גם שואלת את זה וגם עונה על זה. מה אומרת הגמרא?
מוטב ימות זכאי ואל ימות חייב. מה הקשר? איזה זכאי? הוא עבר על דין של בן סורר ומורה. מוטב ימות זכאי ואל ימות חייב. לא יודע. תקשיבו. אומרת הגמרא, הילד הזה, ברוך הבא, שלום עליכם. אני הכנתי כי הבאתי אותו. חשבתי הלכת לראות את המשחק. לא, איזה משחק. שלום עליכם. מה שלומכם? טוב, אשריכם ישראל. תקשיבו טוב, בן סורר ומורה, שמעתם פעם את המושג הזה? מה זה בן סורר ומורה? מה זה? לא זוכר, אבל שמעתי. שמעת. בן סורר ומורה זה ילד מתחת לגיל 13 ויום אחד, שאכל 250 גרם בשר ושתה כוס יין איטלקי. אומרת הגמרא זה ישר לסקילה. אני שואל, איפה מצוות התשובה? איפה הזדמנות לתת לו לחזור בתשובה? יש הזדמנות? יש הזדמנות לכל. איפה אין? מוציאים אותו לסקילה. אומרת הגמרא מוטב ימות זכאי ולא ימות חייב. תקשיבו טוב. הגמרא אומרת, זה משנה, סופו של הילד הזה, זה ראו אותו, אם הוא עושה דבר כזה בגיל 13, סופו. הוא בשר ויין. נכון? וגם איזה כמות, מה זה 250 גרם בשר? לא, מה הבעיה בזה? מה זה לא, אני גם אומר, זה הרבה? לא. זה לא הרבה. היין האיטלקי, רש"י אומר, על יין איטלקי, רש"י אומר, לא מכניסים 350 גרם עכשיו? מי? אני ואתה? בא בן אדם בקלות אוכל חצי קילו. בקלות. מה זה 250 גרם? הרגע אם אכלתי בשר אני בן שורד? לא, תקשיב עד הסוף. זה קודם כל, יש לו גיל מסוים, הגמרא אומרת, יש לו ממש טווח של איזה חודשיים. הדין הזה בסוף, בהלכה למעשה, הדין הזה לא יכול לקרות לעולם. על בן סורר ומורה, למה? צריך שאבא שלו ואמא שלו יהיו שווים בקול, בקומה, מישהו ראה פעם אבא ואמא עם אותו קול? אותו קול בדיוק. אין דבר כזה. במראה, לא משנה. הגמרא אז גם שואלת, אז מה הבאת לי את כל זה? שמה הבאת לי את הדין של בן סורר ומורה? כמה דפים בגמרא פרק שלם? אומרת הגמרא שתקבל שכר על הדרישה. אתה תלמד ותקבל שכר על זה שאתה לומד. זהו, אין את הדין הזה, לא יקרה בן סורר ומורה. לא משנה, מה הסיפור עם הילד הזה? אכל 250 גרם בשר ושתה שתה כוס יין איטלקי. חצי לוג, זה 180 מיל. 330 מיל זה פחית, זה לוג. זה חצי פחית של יין איטלקי. רש"י אומר למה דווקא יין איטלקי? כי דרכו למשוך. דרכו כמו ממכר. בסדר? אז הגמרא אומרת עכשיו, הילד הזה מוטב ימות זכאי ואל ימות חייב. מה הקשר? ואיך הוא מת זכאי? אם הוא שתה, ואמרתם לי שזה בן סורר ומורה, מה קשור פה? שמע טוב יאללה, תקשיב. אומרת הגמרא, הילד הזה ראו אותו חכמים, בגיל כזה. הולך, טוחן 250 גרם בשר ושותה כוס יין איטלקי, שזה היה יין משובח ויקר. הילד הזה, אתם יודעים מה הסוף שלו? ירדו לסוף דעתו. איפה הוא יגמור הילד הזה? איפה הסוף שלו? סופו הולך ובודק איזה נכסים יש לאבא שלו. עושה לו בירור בחשבונות בנק. איפה יש לאבא שלו כסף? גונב לו. גונב לאבא שלו כסף, בשביל מה? הבן אדם מתמכר, רוצה לשתות, רוצה לאכול, ואין לו. הולך עוקץ את אבא שלו. לוקח לו כסף, ובסוף מה עושה? הולך קונה בזה יין ובשר. נגמר הכסף של אבא שלו. אומרת הגמרא, סופו מלסתם את הבריות. סופו עושה קומבינות. עובד על אנשים ברחוב. עושה עוקץ. שמעתם על אנשים שעושים עוקצים? מתקשר לזקנים. אתה צריך ביטוח, אתה צריך משהו, אתה צריך זה, בוא אני אעזור לך. אתם יודעים כמה כאלה יש? אתם יודעים כמה עולם מלא בכאלה נוכלים? בשקרנים שעובדים על בני אדם, ולמה? למה? כי הוא צריך כסף לתאוות שלו ואין לו. הוא לא יודע מאיפה להביא. אז הוא הולך ועובד על אנשים. זה בן סורר ומורה. זה הגמרא אומרת, קרה מכל זה ממה? מכוס של יין איטלקי. כוס של יין. הדברים האלה הם לא צחוק בכלל, וזה לא פשוט. כי זה דור כזה. זה דור כזה של ילדים מגיל קטן אוהבים לשתות. אוהבים את הריגוש, רוצים לפעמים ניתוק. אבל אתם יודעים מה האמת הגדולה פה? עם כל הרצון והחשק. הרבה פעמים חז"ל שיבחו את זה. הרבה פעמים אמרו לנו מצווה, יש בפורים מצווה. חייב איניש לי וסומי. זה אחת המצוות שעם ישראל מהדרים בה, שתבח שמו. חבל שהמצווה הזאת לא תלויה בביאת המשיח. חבל שביאת המשיח לא תלויה במצווה הזאת. המשיח היה בה מזמן. חייב איניש לי וסומי. חייב אדם לשתות עד אלא ידע בן ארור המן לברוך מרדכי. ואנשים מהדרים איזה בקבוקים קונים, למה לא לשתות? אז ישן.
אז מה? יושן, בזה הוא מקיים. ואם גם זה לא יכול, אז הוא פטור, כי הוא לא יכול. אבל זה... טוב. אז זה פלא. זה פלא שיש לנו שבח בדברים האלו, והדבר הזה הוא גם מסוכן. לכן מה הסיכום? צריך לדעת איך להשתמש בזה במידה. צריך לדעת איך להשתמש בזה במסורה. איך לעשות את הדברים באמת מידה הנכונה. קצת ומתי שצריך. את המידה הנכונה מתי שצריך לדעת מתי לעצור. כי אנשים הבאנו ראיות עכשיו מהגמרא. אנשים איבדו את החיים שלהם. אנשים איבדו את החיים שלהם בגלל מה? בגלל עוד קצת ומיותר, ולא בזמן הנכון. לא דברים פשוטים. מה אתם אומרים? זה דור כזה, צריך לעשות תשובה. צריך להיזהר. צריך להיזהר. בן אדם בלי לרצות, בלי לשים לב, מתחיל לפתח לעצמו אלכוהוליזם. עוד כוסית פה ועוד כוסית שם, עוד כוסית פה ועוד כוסית שם. אז בסדר, יש לו איזה אירוע משמח, איזה משהו, שתה קצת. בסדר. אנחנו לא רובוטים. הוא רוצה קצת להרגיש את החוויה. אבל כשלא צריך, סתם זמנים רגילים ביום יום. בשביל מה? מה הפתרון? קודם כל, בשביל מה אנחנו עושים את זה? בשביל מה בן אדם עושה את זה? לברוח. לברוח לאן? לברוח לעולם שקט. לברוח מהמציאות. רגע, רב, לא הבנתי. אם עכשיו בערב, חבר קורא לי, אומר לי, בואי, יש שתייה. אסור לי לשתות? שאל את עצמך, כמה פעמים שתית כבר באותו שבוע? וואלה, לא שתיתי לשנתיים. אז אתה תשאל את עצמך. אם אתה יודע... כל שבוע. אתה יודע, אתה מכיר את עצמך. אתה יודע למה אתה צריך את זה. יש איסור על זה? בטח. עכשיו ראינו מה אומר שלמה המלך. אתה יודע מה אומר שלמה המלך? מה אומר? שהדברים האלה מובילים בסוף לרציחות. מובילים בסוף למכות. קטטות. ואם לא אין לשם כמה סבבה שאני מכיר אותו. מצודת דוד כותב לך מפורש דרכו של המשתכר להרביץ. וממילא הם מחזירים לו ומרביצים לו בחזרה. ואז הוא מלא פצעים וחבורות. זה האדם שמשתכר. לא מדבר על בן אדם שעשה כוסית והוא בראש טוב ובסדר. אנחנו גם בני אדם. אני בן אדם שכל ערב שותה. אז הוא בבעיה. למה הוא צריך כל ערב לשתות? אני זה מדבר. אז אני אגיד לך, בוא נגיד לכם משהו. אדם שותה כי הוא מחפש קצת שמחה. הוא רוצה ניתוק מכל המחשבות שרודפות אותו. הוא רוצה ניתוק מהמציאות. אנחנו בזמן של מלחמה, בן אדם רוצה קצת להשתחרר, להתפרק. אם אני אעשה כוסית, אני אברח טיפה. נכון? זה עושה הרגשה של היי. העדים של האלכוהול עולים למוח, ובמוח זה עושה לנו סוג של מעטפת כזאת עם הרגשה נוחה. שבן אדם נוח לו. הוא רוצה להמשיך את ההרגשה, עוד כוסית, להמשיך את זה עוד כוסית, כי זה בסוף זה לטווח מסוים של דקות. כמה עשרות דקות, אבל אחרי זה מתפוגג. אז עוד כוסית ועוד כוסית ועוד כוסית, והעדים האלה מתחילים לחגוג במוח, ואז קורה שטויות. עכשיו יש חלופה, וזו חלופה שבורא עולם מביא לעולם. החלופה הטובה ביותר בעולם. מה היא? מה היא? איך אדם יהיה שמח? יפה מאוד. תביא ראיה. איזה רעיון. תביא ראיה. אתה אומר לי תורה, זו התשובה הנכונה, אמת. פיקודי השם ישרים משמחי לב. ישמח לב מבקש השם. ישמח לב מבקשי השם. מי שרוצה את הקדוש ברוך הוא, יחפש אותו, מבקש אותו, הלב שלו יהיה שמח. פיקודי השם, זה התורה. אדם מגיע לשיעור תורה, אדם נמצא בבית מדרש, יש לו תחושה שהוא לא ימצא אותה בשום עונג בחוץ. שום עונג בחוץ הוא לא יקבל את התחושה הזאת לעולם, תזכרו. מה שבית המדרש ייתן לו, מה שלימוד תורה ייתן לו. וזה חקוק בתוך התורה שלנו, והתורה שלנו היא תורת אמת. דוד המלך אמר דברים לא נכונים. פיקודי השם ישרים משמחי לב. התורה משמחת את הלב. אדם שמכניס לתוך הלב שלו תורה הוא יהיה שמח. ולהבדיל אלף אלפי הבדלות. אדם שיכניס לתוך הלב שלו דברים אחרים, צרות, וזה כל פעם אני צועק פה. כל הזמן אני אומר לכם. כל האפליקציות של החדשות, כל הצרכני חדשות, כל הקבוצות שמפרסמים בהם כל היום בשורות איוב, גורמים לחרדות, לדאונים, גורמים לנפילות, ואדם לא יודע, וזה בתוך התת מודע.
וזה נכנס לו לתוך הראש, ומטפטף לו זוהמה בתוך הראש, והמוח חושב מה שאתה מאכיל אותו. אתה מאכיל אותו דברי תורה, המוח יחשוב צחות ודברי תורה. המוח יחשוב כל הזמן דברים נקיים, טהורים ודברי תורה. והלב יהיה שמח. תכניס לראש כל היום חדשות, כל היום סרטונים, כל היום פיגועים, כל היום אסונות, כל היום תביא לו מפה ומשם ומהטלגרם ולא יודע מאיזה גיהנום תביא שטויות. אז אחרי זה בן אדם לא מבין למה יש לו חרדות ולמה יש לו פחדים ולמה יש לו דמיונות ולמה יש לו הזיות. ואני אומר לכם, בדוק מנוסה. בדוק מנוסה. תשמעו מה אני אומר לכם, אני איש מקצוע. אני מטפל באנשים בעיות נפש. אני תפסתי בן אדם, אמרתי לו, תקשיב, אתה קח את הפלאפון שלך, תמחק משם את כל מה שקשור לחדשות. כל איזה קבוצה שיש לך בעולם ששולחים שם הודעות של חדשות, תמחק. כמה זמן לקח לו? הבן אדם היה בדאון של החיים. תוך 3 שבועות הבן אדם בעלייה. עלייה חדה. שמה צריך? מה אתה קצין בשב"כ? תעדכן פעם בכמה ימים, תקרא, תצא ידי חובה, נגמר. להתעדכן, כבר יבשרו לך, אל תדאג. תבוא להתפלל בבית כנסת, יגידו לרפואה, לעילוי נשמת. אתה תשמע מה שאתה צריך לשמוע. כל השאר שטויות. הבלים. אדם מכניס לעצמו תורה. עוד שיעור תורה, עוד דברי תורה, עוד חידוש בחיים שלו. זוכה, פיקודי השם ישרים לשמחי לב. ואז הוא נהיה אדם שמח. אתם יודעים מה זה אומר אדם שמח? מה זה אומר אדם שמח? שהבדיקות דם שלו גם כן יהיו טובות. כל החיים שלו וכל הסביבה שלו יהיו שמחים איתו ביחד. כי הוא שמח, אז כיף להיות איתו. אדם שהוא פרצוף 9 באב, פרצוף נחס כזה, מי כיף לו להיות איתו? מי כיף לו? מי רוצה להיות איתו? יש לו פרצוף כזה של איוב. נלך הביתה. אדם שהוא שמח, הוא משמח את כולם. אתם יודעים מה זה ללמוד תורה בשמחה? מה זה לקיים מצווה ואדם שמח? אין השכינה שורה אלא מתוך שמחה. האדם שהוא שמח זוכר שהשכינה תשרה עליו. שמחה אמיתית, לא שמחה של הוללות. לא שמחה של גורם חיצוני שאדם מכניס לגוף שלו כדי לקבל שמחה. מה אתם אומרים? מה? קשוח, אבל זה האמת. מה לעשות? התורה שלנו היא אחת, לא תתחלף. ברגעים הנכונים, במצבים הנכונים, האדם יהיה הרב של עצמו. יגיד לעצמו, עכשיו זה מיותר, לא צריך. לא צריך. צריך, אם הוא צריך את זה, הוא כתוב לב יודע אמרת נפשו. האדם יודע מתי באמת הוא צריך. שומע היה לי? שאל את עצמך. אבל הרב, אם נגיד עכשיו יש מצווה, סתם עם התפילין. נו. נגיד יש חופש, אוקיי, אבל אתה יודע, בגיל שלנו יש חופש, אתה כל היום רק יושב. אבל קמת ב3 בצהריים. אוקיי. הלכת, אכלת, שתית, אתה יודע, הכל, נהיה כבר 4 בצהריים. אתה מניח תפילין בבאסה. מה נהיה? אז למה אתה קם ב3? מה נעשה? מה זה? זה שני דובים? לא, זה היה פעם. כן, אבל פעם, אתה יודע, זה היה הרגשה כזאת... עכשיו אני אשאל אותך שאלה. אם היו אומרים לבן אדם, תקום 7 בבוקר, יש עבודה, הלך לג'וב עכשיו. יש כמה ימים, 800 שקל יומית, לא הולך רחוק. אבל 7 בבוקר אתה צריך לדייק. 7 בבוקר אתה יצא לבן אדם, לא עבודה קשה. 7 בבוקר אצלו אתה צריך לשמור על איזה משהו, לא יודע מה. אפילו רואה. עד 4. 800 שקל יומית. תראה לי את הבן אדם שלא מגיע, לא ב7, 6:55 הבן אדם נמצא. לא 7, 6:50 אתה אצלו. נכון? וואלה, כן. ולא אמרתי 2,000 שקל. 300 שקל יומית לפרחים הייתי גם. אתה רואה? 6.5. אתה מדייק. 250 שקל. אז בואו אני אבשר לכם בשורה היום. הנחת תפילין וקריאת שמע בזמנה זה לא 1,000 שקל. אבל זמנה זה לא עד השקיעה? לא. לא, זמנה זה עד... עכשיו גם ירד אישה. עכשיו ירד, 8:05 גג. 8:05 גג? לא, בוא נגיד שלא. לא אפשר להניח גם אחר הצהריים. תפילין זה מצווה לחוד, קריאת שמע זה מצווה לחוד, תפילה זה מצווה לחוד. זה 3 דברים שונים, שעושים אותם ביחד. משתדלים, מי שיכול. בסדר? 3 מצוות שונות. אבל תחשוב שבן אדם עושה שעון וקם לכבוד בורא עולם. קם מהשינה שלו לכבוד הקדוש ברוך הוא. קם להניח תפילין. אבל זה קשה, כי זה אתה מול עצמך. נכון. זה לבד.
אף אחד לא רואה אותך, אף אחד לא שומע אותך. צודק. וזה בלבל, אתה יודע, אם אני סתם דוגמא, הלכת לישון ב2 בלילה. שם את השעון, וואלה, ל7 גם להספיק העמידה, לא רק 18. הכל. אתה יודע, אתה קם ואתה... העצר שלך אומר לך... אתה חושב שלי לא קשה לקום? אבל זה השגרה שלנו. שגרה שלי? אני וואלה, פעם אני לא הייתי מפספס נץ. אני הולך לישון לא לפני 1 בלילה, לפעמים 3 בלילה, ואני צריך לקום ב6 בבוקר עם הבן שלי שהולך לתלמוד תורה. 6 בבוקר אני איתו, רוצה או לא רוצה, אני על הרגליים. אם הבן שלי מפספס את ההסעה שלו לתלמוד תורה, הלך לי 3 שעות מהיום שלי אחרי זה. איך תיקח אותו, תקע בפקקים. אני לא שולח אותו באוטובוס. אתה מבין? אז כמו חייל בריטי, אני קם ב6 בבוקר. מקפץ, לא משנה כמה ישנתי. אתה מבין? ואחרי זה לתפילה שלי, למניין שלי, למה שצריך. אבל אנחנו פה כדי להבין שהדברים האלה זה יהלומים. זה יהלומים. יהלום לקום בבוקר בזמן, להתפלל, יש לך מצווה, יש לך זכות, יש לך כוח. אספר לכם משהו, סיפור על סבא שלי. תשמעו. סבא שלי שיהיה בריא נושק לגיל 90. קיבל את המחלה, לא עלינו. סבא שלי זה אדם של בית כנסת, הוא ב-40-50 שנה האחרונות, הוא פותח את הבית כנסת ב3 בלילה. 3 בלילה הוא כבר מתיישב בבית כנסת. איך, כמה, למה, לא יודע, איך תשאלו אותי. שומע? הוא קיבל את המחלה, התאשפז בבית חולים, הלכתי לבקר אותו. אמרתי לו, סבא, מה יהיה? אבל בעזרת השם יהיה בסדר. אמרתי לו, סבא, תקום, תעודד, תחזור אלינו לבית. מחכים לך. הוא אמר לי, תודה למה, אני הכי מתגעגע. עכשיו תגיד לי לאוכל של סבתא. מה אומר לי? בית כנסת. אני רוצה לחזור לבית כנסת. התגעגעתי לבית כנסת. למה הוא פותח אותה על 3 בלילה? כי מבוגרים אוהבים לבוא מוקדם, ועוד יותר מוקדם, ועוד יותר מוקדם. יש בזה גם זה, להיות מעמדי קורות. כן, מה10 ראשונים. כתוב שאחד מה10 ראשונים נוטל שכר של כל המתפללים שבאים. ומי שהראשון נוטל שכר של כל 10 הראשונים שהם נוטלים שכר של כולם. עכשיו מה זה להיות הראשון שפותח את הבית כנסת. דרך אגב, אתם יודעים מי היה הראשון שהיה מסדר פעם בזמן התנ"ך את הבית מדרש? לא, למשה רבנו, מי זה היה? מי זה היה? מרדכי, לא מרדכי. יהושע בן נון, חזק וברוך. יהושע בן נון, אריאל, היה מגיע הראשון. לא ימוש מתוך האוהל. היה מגיע יהושע בן נון ראשון, פותח, סדר שולחנות, שם כיסאות מסביב. שיבואו כולם שיהיה להם כיסאות, מדליק להם את המזגן, את האורות. אנשים בעולם היו קוראים לו פרייר, זכה להיות מושיע של עם ישראל, מנהיג. יהושע בן נון. איזה דברים נאמר עליו. על אדם כזה שזוכה. יש לנו את הזכות, יש לנו את הכוח. שיעור תורה. גם טוב. טוב או שכתוב בזה גם משהו? אותו דבר, מה? בטח, מה? הגעת ראשון, פתחת, הדלקת את האור, הדלקת המזגן, באו אחריך, היה להם נעים, נגמר הסיפור. על כל פיפס קטן הקדוש ברוך הוא נוטל שכר. על כל פיפס קטן שבן אדם עושה בורא עולם נותן לנו. נותן. אתה עושה ככה, צעד קטן לכבודו, אתה מקבל מבורא עולם ככה. אין הלימה בין מה שאתה עושה לבין מה שאתה מקבל. זה פלא פלאים, אבל זה אבא שלנו, זה בורא עולם. ויש לנו את הכוח ואת הזכות ואת היכולת לקום בבוקר, להתפלל, להניח את התפילין. ראיתי פעם, רב שלום שבדרון כתב על אחד מהאדמו"רים, תשמעו מה הוא כתב. יאללה, אתה יודע מה זה בן אדם בעל תאווה? אתה יודע מה זה אדם בעל תאווה? אני הכרתי בן אדם בעל תאווה לבשר. מה זה תאווה? תאווה זה חשק ורצון עז להיות שקוע במשהו גשמי. יכול להיות תאווה לאוכל, אתה משהו יותר מדי אוהב. יתר על המידה. אתה בסוף נשמן, אתה אוכל. כן, יש אדם שיש לו תאווה לנשים. כל החיים שלו הוא רודף שמאלות, חפש פה אישה, עוד אישה, עוד אישה. יש אדם שיש לו תאווה לכסף. לא משנה איפה הוא ילך בחיים שלו, תן לו לעשות כסף. אני מכיר אנשים כאלה. עוד כסף, עוד מפה ועוד משם, ולא מספיק לו. יא חביבי, יש לך כבר מיליונים, מה, לאן אתה רץ? מה עוד? אבל מה, יש על זה איסור? בן אדם רוצה להתעשר, מה? מה יעשה עם הכסף? מה יעשה? יכול להיות שיקח את המיליונים שלו, יגיד, אני רוצה לקחת, נהייתי מיליונר, אני רוצה לקחת מיליון לבית כנסת הזה לשים, לבנות פה בכנסת, לבנות שם. ועד שהוא שם את המיליון לבית כנסת, אתה יודע כמה שיעורי תורה הוא הפסיד? כמה תפילות הוא הפסיד? כי הוא רץ להביא כסף. אבל תחשוב, בגלל
כסף שהוא השיג, כן. הוא בנה בית כנסת. חזק וברוך. אתה יודע מי יותר גדול ממנו? מי שישב ולמד תורה. איפה זה כתוב? טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. אבל איך? התורה שאתה תוציא בפה שלך ותלמד יותר טובה לקדוש ברוך הוא ממיליארדים. תשמע טוב מה אני אומר לך, זה חמור מה שאני אומר. ותבנה 9,000 ישיבות וילמדו שם מיליונים של אברכים ובחורי ישיבות ותקים עולם של תורה. תקים בניינים על גבי בניינים. בחור ישיבה אחד שיושב עם הגמרא ולומד, עוקף אותך. אז תגיד לי רגע, אז אם, למה ברור עולם לפעמים נותן לאנשים שלא דווקא לא לומדים, להתעשר ואת החיים היפים וזה, ולאלה שלומדים הוא דווקא... נותן להם דעוני? טוב, ובעולם הבא חרא. לא, חס ושלום, אל תגיד ככה. לא, מה ככה שמעתי. יש גמרא שאומרת, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. יש רשעים שטוב להם. אני ראיתי רשעים בסביון. הייתי אצל מישהו בבית, לא דין ולא דיין. מזוזה אין לו בכניסה לבית, המקרר שלו שרים פסים קלמרי, מה שאתם רוצים. אוכל נבלות וטרפות. לא להיכנס לבית כזה? כן, זה לא עבודה זרה. יושב בבן אדם, אומר לי, אני חי את החיים, לא חסר לי כלום. שום דבר לא חסר לי. מלך! תראה איך אני חטוב בריא. יש לי אחלה אישה יפה. יש לי בן טייס קרב בחיל האוויר, רב סרן. ילדה עורכת דין. 2 ילדים מצטיינים בגימנסיה בהרצליה. עוד מעט ילכו ללמוד במכון שם של המשפטים, שלומדים שם בבין תחומי. כל הבנים של הפוליטיקאים. תראה כמה כסף יש לי. עשה אקזיט בארץ, מכר אותו לארצות הברית, יושב על וילה בסביון. כל היום אוכל דברים לא כשרים. שם ישמור, לא יודע איזה זוגיות יש לו עם אשתו, אבל לא משנה. אבל הבן אדם שמה. הוא אומר לי, מה רע לי? ואתה אומר לי עכשיו, בוא לבית הכנסת, בוא תניח תפילין, ואחרי זה תגיד לשמור שבת. בשבת אסור פה ואסור שם, ורק אסור ואסור. הזמן של הקיופה. הזמן של הקיופים. הזמן של הבזבוזים. אז תשמעו מה אמרתי לו, תקשיב מה אמרתי לו. כתוב שהקדוש ברוך הוא רואה רשעים שהם גמורים, נותן להם את השכר של העולם הבא בעולם הזה. זה נקרא אוכל עולמו בחייו. אתה חושב שזה דבר פשוט? הקדוש ברוך הוא אומר לו, למעלה לא רוצה לראות אותך, לא רוצה לשמוע ממך, אבל רגע, נכון יום אחד חצית עם איזה זקן את הכביש? נכון נתת צדקה יום אחד? נכון יום אחד התגברת? תן לך על זה את השכר שלך. רגע, וברור עליו נותן גם חסד על מעשים טובים שלא קשורים לתורה? בוודאי. מה למשל? תן דוגמה. לא, סתם נגיד, עזרתי לזקנה עם זה דאורייתא. עזרת לזקנה עם הקניות? כן. זה מצווה חסד מהתורה. יש מצווה לגמול חסד. ראית חמור שונאך רובץ תחת מסעו, עזוב תעזוב עמו. אתה רואה בן אדם מעמיס, זה מחלוקת בגמרא בבא מציעא. פרק אלו מציאות. מחלוקת. אם אני צריך לעזור לו לטעון את החמור או לפרוק מהחמור. היום אין חמורים, יש מסעיות. בן אדם חוזר עם הקניות שלו מהסופר. נעזור לו להעמיס לבגז' או לפרוק מהבגז'. אל תתעלם. מה זה הדבר הזה? מה? מה זה לעזור או לפרוק? אתה רואה בן אדם עם שקיות. אני עוזר לו, באותו רגע. כן. זה לא שאני הולך איתו לבית. עוזר לו, מה? אבל מה זה לפרוק, להרים? בלשון הגמרא, בזמן הגמרא היו הולכים עם חמורים. החמור היה נושא מסע, שזה דבר כבד. הגמרא נכנסת שם גם לפינה של זה, יכול להיות שזה צער בעלי חיים, החמור, תעזור לו, תוריד מעליו את המסע. הרבה פלפולים שם, מה זה בדיוק. אבל יש לנו מצווה לעזור לבן אדם. לעזור לו להרים משקל. זה איסור דאורייתא, נכון? לא יודע, הוא מת? כן. הוא מת? מה, הוא התפוצץ, מה לא? חילזון? תגיד על חילזון. סממית כזאת, נו, שאתה שם עליה מלח וישובון. אם היא מתה זה אסור, אם זה מזיק אז אין בעיה. אני שבוע שעבר הרגתי עכבר. אבל בסדר, נו, זה פיקוח נפש. אבל פיקוח נפש, מה יהרוג אותך? לא יהרוג, אבל איך תדע, יש מחלות, אני יודע, עכברת, לא יודע מה יש, אני יודע מה, יכול לתת ביסים, ישנו בסוכה, אני והילדים שלי. הרב, אין בסוגה שלי היה הרבה רוחות, הרבה, אנחנו גרים איפה שכל הרוחות ככה נכנסות
סוכה. מצטער, פטור מן הסוכה. אני הצטערתי. פטור מן הייתי הסוכה. הרב עובדיה אמרתי. פטור מן הסוכה. אמרתי יופי, אני שם בבית. השם יהיה בעזרנו, יש לכם שאלות?